שלום לכולם. קודם כל, זה משמח לדעת שיש כל כך הרבה אנשים שמתעניינים בעתיד של האזור שלנו, שהוא באמת אזור מרתק וסוער בשנים האחרונות. אני רוצה להודות קודם כל למארגנים של הכנס הזה, למכללת נתניה, פרופסור צבי ארד, נשיא המכללה, דוקטור אפרים סנה, שהוא היושב ראש של המרכז לדיאלוג אסטרטגי. אני רוצה להודות לשגרירים הנפלאים שנמצאים כאן, עם רובכם אני נמצאת בקשרי עבודה. Mr. Madenov, thank you so much for your words. I must say that I agreed with most of your things, which is a lot. אני חושבת שנאמרו כאן באמת על ידי השליח מדנוב הרבה מאוד עקרונות חשובים, אולי העיקרון החשוב ביותר ששלום לא מושג בהצהרות באום. אמר את זה גם הנשיא אובמה. אין אפשרות לכפות שלום על עמים. שלום בסופו של דבר הוא דבר עמוק שצריך להיווצר מתוך תרבות של שלום, מתוך רצון אמיתי של עמים להתקרב זה לזה ולחיות זה לצד זה. ומאחר וזאת האמונה הבסיסית שקיימת כאן בחדר הזה, שלא מדובר באיזה נוסחת קסמים שתפעל על המציאות המורכבת, עכשיו אני רוצה ככה לקחת אתכם למסע. והמסע הוא אל שישה שרי חוץ אמריקאים שניסו את מזלם במזרח התיכון בשנים האחרונות, וכולם ניסו, באמת ניסו במלוא כוחם ועודם להביא שלום, להביא שלום בשביל האזור המסוכסך הזה. וסיפר לי אדם שישב בחדר, יש צוותים ישראלים ואמריקאים שמתכנסים כל פעם שמתחיל תהליך של ישיבה על נושאי חשיבה בנושא המזרח התיכון להתניע, ואמר לו אותו אדם, אתה יודע, היו חמישה שרי חוץ בדיוק כמוך שניסו ממש ממש טוב להפעיל את כל כוחם כדי להביא שלום לאזור, ולא הצליחו. מה גורם לך לחשוב שאתה תצליח? ואותו אחד שישב בחדר ענה את התשובה היפהפייה הבאה, הוא הסתכל עליו בעיניים במבט עמוק ואמר לו, We will work harder. אנחנו נעבוד הרבה יותר קשה. עכשיו, אני אגיד לכם למה הסיפור הזה משעשע אותי, כי קודם כל אני באמת חושבת שעבודה קשה זה דבר חשוב בחיים. אני גם חושבת שזה חשוב להתאמץ, וזה חשוב להיות אופטימי, וגם עם תקווה. אבל אם שישה מנהיגים מלאי עוצמה ורצון אז להביא לאיזשהו פתרון לא מצליחים, אני חושבת שהבעיה היא לא שהם לא עבדו מספיק קשה. כנראה שיש משהו יותר עמוק, שמנע מהם להביא את ההצלחה הביתה. לחזור הביתה בשלום, הם לא חזרו הביתה עם השלום. ועל זה אני רוצה לדבר. מה זה הדבר העמוק הזה שבעיניי מפספסים כל אותם שנים שמדברים כאן על פתרון של הסכסוך? ואני אגיד לכם למה דווקא אני יכולה לדבר עליו. אני יכולה לדבר עליו משתי סיבות. קודם כל אני שייכת לדור ההנהגה הצעיר בישראל, אני מתחת לגיל 40, אז כנראה שזה עדיין צעיר. כלומר, יש לי יכולת להסתכל קצת ארוך טווח, אני לא מסתכלת רק על הקדנציה הקרובה. והדבר השני, ותכף תראו למה זה קשור, אני אימא לשתי בנות קטנות. אני חושבת על הילדים שלי, על הילדים של הצד השני, ומיסטר מלדנו, I so much agree with you about the future, about the hope of the young children. This should be our main thing. העתיד והתקווה של ילדים צעירים, זה צריך להיות הסיפור. וכדי להבין את הסיפור הזה של איפה נמצאת התקווה ואיפה נמצא העתיד של אותם ילדים צעירים, אני רוצה לקחת אתכם לכמה נקודות זמן. נקודת זמן אחת מהעבר הקרוב. לפני שבועיים, במסגרת באמת, הייתי קוראת לזה, הפעולות האינסופיות של הרשות הפלסטינית בהנצחת ארכי-טרוריסטים, לקרוא את שמם בבתי ספר, נקרא אחד באמת הרוצחים המתואבים ביותר, זה שתכנן את הרצח של הספורטאים הישראלים במינכן, סלח קליף. אותו אדם קיבל את הכבוד המפוקפק בעיניי, ששמו נקרא על שם בית ספר. תגידו לי, באיזה חברה קוראים על שם רוצחים מתואבים בתי ספר? הבתי ספר שלנו נקראים על שם פרופסורים, אנשי רוח, אנשים שהביאו תרומה לעולם. האנשים האלה הם אנשים שבלי למצמץ קראו את בתי הספר של הדור הצעיר. עכשיו, כשהילד הפלסטיני הולך לבית ספר שקראו על שם ארכי-טרוריסט, בטח יש להם שיעור בכיתה שבו ילמדו על שם יקרוי בית הספר. זה דבר נורא.
אחר כך חשבתי לעצמי על השנה האחרונה, שאומנם כשמסתכלים צפונה על סוריה ומאות אלפי אזרחים שנטבחו בידי אסד, אז באמת כמה אירועי טרור כאן לא נראים בסיפור הבינלאומי, אבל בסיפור הישראלי הם נראים היטב. והסיפורים הקטנים של האנשים שנרצחו כאן בשנה האחרונה, הם משקפים שם שאני ממש מתחלחלת להגיד אותו. קראו לאינתיפאדה האחרונה אינתיפאדת ילדים. היו כמה נערים ונערות שהשתמשו בגיל הכי יפה, בגיל שבו צריך לעשות פעולות. אני זוכרת מה אני עשיתי בגיל הזה. אז חיפשנו איך לטייל ומה לעשות, והיינו בתנועת נוער. וחלק מאותם ילדים ונערים צעירים השתמשו בסכיני מטבח כדי לדקור אימא כמו דפנה מאיר, שהיא אימא לשישה ילדים, עם ילדים מאומצים, שלא עשתה שום דבר רע בחיים שלה, רק דברים טובים, והיא עומדת על פתח הבית שלה, ובא ילד ודוקר אותה ורוצח אותה למוות. זאת תרבות חולה. ואם אתם שואלים אותי מה פספסו כל אלו שעסקו בשלום האזורי, הם פספסו מילה שפוליטיקאים לא אוהבים לעסוק בה, אלא אם כן הם במקרה השר שעוסק בנושא הזה. הם פספסו את המילה חינוך. מה האתוס? על איזה אתוס גדלים אנשים בחברה הישראלית ובחברה הפלסטינית? אתם יודעים מה האתוס הישראלי? האתוס הישראלי הוא אתוס של יזמות פורצת דרך. מדינת ישראל היא מדינה מאוד צעירה, עם תרבות מאוד עתיקה של 3,000 שנה, ובתרבות העתיקה שלנו, תקשיבו טוב למספרים כי בדקתי אותם, יש לנו 12 חתני פרס נובל בציבור הישראלי, פרופסורים ישראלים שהביאו למדינה את הכבוד הזה, ויש 188 יהודים שקיבלו פרס נובל. זה אחוז חסר תקדים לעומת הגודל שלנו, אנחנו מדינה קטנטנה. אני לא מספרת את זה בשביל להתרברב בהישגים הישראלים. אני מספרת את זה כדי להגיד שאם מדינה מביאה כל כך הרבה מדענים להגיע למקום הזה, כנראה שיש חינוך שהוא מחנך קודם כל ללתת תרומה לאנושות, לתת תרומה לעולם, לתקן את העולם. חבריי האמריקאים מאוד אוהבים את הצמד מילים תיקון עולם. תיקון עולם זה דבר יהודי מאוד. אנחנו באמת מאמינים בתיקון העולם. ואני שואלת את עצמי, איפה הקבוצת אנשים בצד השני, שתגיד שהיא מזדעזעת ומתחלחלת מרצח שמתבצע על ידי ילדים, של תינוקות חפים מפשע. הייתה כאן ילדה שקראו לה הדס פוגל, שנער בן 18 רצח אותה במיטה שלה. תינוקת בת 3 חודשים. אני אמא לתינוקת בת 0.5 שנה, זה מאוד מזעזע אותי. אני לא מרגישה שהזעזוע הזה עובר בקהילה הבינלאומית. הרבה פעמים הם אומרים, זה בגלל הכיבוש הישראלי. תשמעו טוב, טוב, טוב. אנחנו לא כובשים בארץ שלנו. אין עם בעולם שיכול להוכיח קשר היסטורי עמוק יותר מאיתנו לירושלים, ליהודה ושומרון, לבית אל, לשכם, לשילה. אין עם בעולם. אין עם בעולם, ולכן אנחנו לא נזוז משם. אבל אני אגיד לכם משהו יותר עמוק מזה. לא מצאתי עוד טרוריסט שהסיבה שהוא עושה משהו זה בגלל סיבה. בן לאדן לא היה איש עני כשהוא יצא לבצע את הטרור במגדלי התאומים. אנשי דאעש שמבצעים את הפיגועים שלהם בפריז, הם לא עושים את זה בגלל כיבוש צרפתי, הם עושים את זה בגלל אידיאולוגיה אסלאמית קיצונית. וצריך להכיר בזה. צריך להכיר בזה, כי יותר מדי שנים הצדקנו כל התנהגות במילה מסוימת, ואסור שזה יקרה, כי צריך לדבר על החינוך, צריך לדבר על הדור הבא, על איזה ערכים הוא גדל, מי הם גיבורי התרבות שלו, וצריך לדבר גם על האמת. אמר כאן חברי שאסור לתת יד לסילוף האמת ההיסטורית. לצערי הרב, אונסקו נתן גיבוי מלא לרעיון הזה של סילוף האמת ההיסטורית. עד כדי הפיכת הארגון לפרסה. תראו, הצד השני, אני אספר לכם את הדבר שבעיניי הוא הכי משעשע בסיפור הזה. אחרי שסיימו לנכס את כל המקומות הקדושים ליהדות לאסלאם, יש ספרי לימוד, אני רוצה להגיד לכם שאחד הדברים המדהימים שאני חושבת ששווה לעקוב אחריהם זה ספרי הלימוד. במשך הרבה מאוד שנים עקבו אחרי ספרי הלימוד ברשות הפלסטינית, ומה שראיתי עכשיו זה מחקר חדש שעומד להיות מוצג השבוע ביום שלישי, שסוקר את ספרי הלימוד מ-2006 עד 2016, ויש שם סיפורי ילדים. מה מספרים לילדה פלסטינית שהיא ילדה בכיתה ב', ג' בלימודי שפה?
אז יש שם סיפור על ילדה שרודפת אחרי פרפרים, והפרפרים עפים אל האופק והם אומרים לה, תבואי אל הארץ שלך, אל הקרמל ואל עמק ישראל. הם לא מדברים בכלל על יהודה ושומרון. הם לא מדברים בכלל, זה לא מעניין אותם. הסיפורים האלה שהם חלק מספרי הלימוד הפלסטינים, הם מעצבים תודעה של דור. ואני אגיד מה עוד מעצב תודעה של דור. זה מעצב תודעה של דור. המפתח הזה. המפתח הזה שנמצא במחנה הפליטים שסמוך, בצפון ירושלים, שסמוך לקבר רחל. המפתח הזה הוא מסמל את השיבה לאקו, ליפו, לצפת. יש אפילו אלה שהגדילו את היצירתיות והתחילו לקרוא לתל אביב, תל ארביע. לא היה מקום כזה בעולם אם מישהו תהה לעצמו, אם פעם היה כפר ערבי כזה, לא היה כפר ערבי כזה, זאת המצאה. זה סילוף היסטורי. המפתח הזה שאבו מאזן מחלק לתושבים שלו, למה יש מחנות פליטים? אין שום הצדקה בעולם למחנות פליטים. אתם יודעים כמה כסף השקיע העולם במחנות הפליטים? 15 מיליארד דולר. אני חייבת להגיד לכם שאם בישראל ייתנו 15 מיליארד דולר פה יחלקו במדינה, לכל אזרח ישראלי יהיה בית פרטי עם גינה. אני חושבת ששר האוצר כחלון היה שמח לאמץ את זה כפתרון דיור. לא, אבל הם עדיין גרים במחנות פליטים. למה? בגלל שנוח להנציח ככה את הרעיון של השיבה, בגלל שנוח ככה להנציח את הרעיון שמדינת ישראל לא צריכה להתקיים, כי אין משמעות אחרת לזכות שיבה מאשר חיסולה של מדינת ישראל. אז כשמדברים על חינוך, צריך באמת לראות על מה הם מחנכים. הם מחנכים על שלילת הקיום הטוטלי של מדינת ישראל. הם מחנכים על גלוריפיקציה של מחבלים וארכי-טרוריסטים. איך יהיה שם עתיד? איך יהיה שם סטארט-אפ ניישן? לא יהיה שם סטארט-אפ ניישן. לכן צריך לשנות את החינוך. ואם תשאלו אותי איך המדינות בעולם פה יכולות להשפיע על החינוך, היו תקופות שבייחוד האירופי, עברו על הספרים ברשות הפלסטינית, בדקו מה התכנים. היו תקופות שאתם מימנתם את חלק מהספרים האלה, ואתם אמרתם, אני לא מוכן לתכנים מסיתים כשאני נותן את הכסף. אז כן, כדאי לבדוק לאן הולך הכסף. אני יכולה להגיד לכם שמבחינת סכומי כסף שהושקעו ברשות הפלסטינית, מי שחושב שהרשות לא התפתחה בגלל עוני מחפיר, בגלל שאין להם עתיד ותקווה, בואו נדבר על הכסף שהשקיע העולם. ברשות הפלסטינית. העולם השקיע 22 מיליארד דולר במשך 20 שנה ברשות הפלסטינית. אתם יודעים מה זה הסכום הזה? אז בואו נתרגם לכם את זה פר נפש. פר נפש קיבלו הפלסטינים 176 דולר לאדם. במקביל בסוריה, המדינה שבה מתרחש המשבר הגדול ביותר בעשור האחרון, מקבלת 105 דולר לאדם סיוע הומניטרי בינלאומי. כלומר, כביכול, המצב של הפלסטינים קשה יותר מהמצב של הסורים. הכסף הזה מעולם לא הלך לדבר אחד חיובי. אין דבר אחד חיובי שנוצר מכל הכסף האדיר הזה. הלך לשחיתות למנגנונים, הלך לשחיתות למנגנונים שמעולם לא ייצרו, אגב, עוד מערכת בחירות. תזכרו שהרשות לא קיימה מעולם בחירות חוזרות. אתם יודעים למה? בגלל הסיפור של עזה. הקהילה הבינלאומית כל כך מזדעזעת מהרעיון שתרחיש עזה יחזור על עצמו ביוש, שמפחדים מבחירות, אל תעשו בחירות, עדיף ככה, תשלטו, אין דמוקרטיה, הכל בסדר, רק שלא נמצא את עצמנו עם חמאס. אבל אתם יודעים שזה מה שיקרה אם יהיו בחירות. כולכם יודעים שזה מה שיקרה אם יהיו בחירות. חברה הפלסטינית הרי באמת באמת כבר עשתה מהפך, בגלל זה היום ההנהגה של אבו מאזן היא הנהגה חלשה. ובגלל שההנהגה הזאת היא חלשה, כל מה שהיא עושה זה שכתוב ההיסטוריה. כל מה שהיא עושה זה שלילת האחר. אין כאן אתוס חיובי. חינוך, אמרתי, חינוך, חינוך, חינוך. אני חוזרת, זה פתרון. חינוך זה פתרון. זה פתרון גם פה, גם שם, בכל העולם. זה חינוך, זה הפתרון. חינוך זה פתרון ארוך טווח. חינוך זה פתרון שלא מקבלים עליו פרס נובל לשלום בסטוקהולם. חינוך זה פתרון שצריך להשקיע ולהזיע בשבילו, אבל אין דרך אחרת. אם האתוס של החברה בצד השני לא יהיה אתוס חיובי ואתוס של בנייה, אנחנו מהר מאוד נמצא את עצמנו בחברה שמתנפצת לרסיסים, כמו שקרה בסוריה. בסוריה אין כיבוש ישראלי, אני רוצה להזכיר לכם. בסוריה אין שום קשר למה שקורה כאן. ולמה סוריה מתפרקת לגזרים? בגלל בעיות פנימיות של העולם הערבי. ומהמקום הזה אני רוצה להגיד לכם שעד שאנחנו לא נבין שאם הקהילה הבינלאומית רוצה להתגייס, שתשקיע בחינוך, שתשקיע בלבנות עתיד טוב לילדים האלה.
כי אני לא חושבת שילדים שגדלים על חלומות כאלה יכולים באמת לחתור לשלום. תחשבו מי יהיה המנהיג הבא? מי יהיה המנהיג הבא? מדברים על מנהיגים שרובם רצחו אנשים בידיים שלהם. זה דבר קשה. אז אני אומרת לכם שהפתרון הכלכלי כבר נוסה, הוא לא מספיק, כי כלכלת הפלסטינים תלויה בישראל, הם נשענים על הכלכלה שלנו. אין להם כלכלה עצמאית, הם לא פיתחו כלכלה עצמאית מעולם. אם הפתרון הוא פתרון שאתם קוראים לו פתרון בין מנהיגים, אז גם הפתרון הזה לא הצליח. אמרתי לכם, 16 חוץ אמריקאים חזרו הביתה לוושינגטון בידיים ריקות. אז כנראה שהפתרון הוא צריך לרדת עוד צעד למטה, לתשתית יותר עמוקה שעוד לא דיברתם עליה. והתשתית היא של ערכים וחינוך. לא כל החברות בעולם הן דמוקרטיות, אבל בין להיות חברה לא דמוקרטית ללהיות חברה שמקדשת מוות ורצח, יש תהום ענקית. ואני חושבת שיש הרבה מה לעשות כדי שהחברות האלה, חברה אחת שהיא רוצה, חולמת על סטארט-אפים ועל פרסי נובל, תתכתב עם החברה שליד, חייבים לשנות את החינוך. ואני חושבת שרק הקהילה הבינלאומית יכולה לעשות את זה. אני חושבת שיש כאן אחריות מאוד כבדה. ואם יורשה לי לומר, באמת כדאי שכל הכסף האדיר הזה שמושקע כל השנים האלה, שהוא ילך אך ורק למטרה אחת. לחינוך, לערכים אמיתיים, ולא לחינוך שאתם יודעים, בסוף הוא מגיע לשלילת קיומה של מדינת ישראל. אני חושבת ששם מצוי הפתרון. אני חושבת שאם תשאלו אותי מה לא ניסינו, את זה לא ניסינו. ואם תשאלו אותי מה הקהילה הבינלאומית לא ניסתה, את זה היא לא ניסתה. לא היה פיקוח משמעותי אמיתי בשום שלב על כל תחום החינוך, כולל פירוק מחנות הפליטים, שזה באמת דבר שפשוט לא סביר אחרי כל כך הרבה שנים. ואני חושבת שהעבודות האלה מצריכות הרבה שנים והרבה מאמץ, ואני כאן כדי לראות את זה קורה, אז אני לא הולכת לשום מקום. אז תודה רבה, תודה, לא, תודה רבה, אני רוצה להודות לכם, תודה רבה. רגע, אני רק רוצה להגיד באמת לכל השגרירים שכאן, I really think that if you put all your efforts in education, I think things can be better.